Happy day, Light Warriors! Zohar Bo, verse 29. Rabbi Shimon Amar, Hai de Iov, Lav Nisuta Ihu, De Kutcha Berichu, Knisuta Dishar Tzedikaya, De Ha, La Ketiv, Veha Elohim, Nisa et Iov, Kema Dichtiv, Veha Elohim, Nisa et Avraham. De Avraham, Ihu, Bide, Akriv, Livre, Yechidai, Dile, Legabei, Kutcha Berichu, Veiov, La, Yahiv, Kelum, Vela, Masar, Le, Lekutcha Berichu, Klum. Verse 30. Vela, Itmar, Le, Deha, Gale, Kame, Dela, Yachil, Lekaima, Be, Aval, התמסר בידה די מקטרגה, ובדינה דקוצ'ה בריחו התעבד, וקוצ'ה בריחו התער דינה דה, להו מקטרגה לגבי. הדה עוד הכתיב, הסמת לבך על עבדי איוב וגומר. Verse 31. פתח ואמר, ויהי מקץ ימים ויבא קין מפרי האדמה. מקץ ימים ולא מקץ ימין. איהו דחה לקץ ימין, והתקריב לקץ ימים. והאוקימנה, ואתה לך לקץ. ואמר דניאל, לאן קץ? לקץ הימין, או לקץ הימים. עד דאמר לה, לקץ הימין. ועלדה דוד דחיל ואמר, הודיעני אדוני קיצי, ומידת ימי מהי? או לקץ הימים, או לקץ הימין, ואחה, מה כתיב, ויהי מקץ ימים, ולא מקץ ימין. ובגין כך, לה התקבל קורבנה, דהה מסיטרה אחרה, הווה. Verse 32. מי גם הוא, להזגעה דה בדה, קורבנה לקוצ'ה בריחו, הווה קולה. ועיקרה דה קורבנה, לקוצ'ה בריחו, ויהב חולקה לסיטרה אחרה. חמדת אמר, ומחל והן, וקין העיקרה עבד מקץ ימים, רזה דסיטרה אחרה, ויהיב חולקה לקוצ'ה בריחו, ועלדה לה התקבל. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.